כבר כשהייתי קטן, היו לי רעיונות מיוחדים. זכור לי תמיד הרגע לא חיכיתי יותר מכל. ההרגשה הנפלאה שהצלחתי ליצור משהו חדש. מאז גדלתי, והדברים שאני יוצר כעת משפיעים על כל העולם. היום אני חלק ממחלקת הפיתוח של אינטל. העולם מסביבנו מתקדם מהר מאוד, והחוכמה כאן היא לחשוב כל הזמן קדימה, לשפר, להמציא ולפתח מוצרים חדשים. כמה מפריצות הדרך החשובות בעולם המחשוב פותחו כאן במרכזי הפיתוח של אינטל בישראל. אלפי מהנדסים מפתחים כאן את הדור הבא של הצ'יפים של אינטל. כאן אנחנו מפתחים את המוח של המחשב, את הרכיב שאחראי לזה שכשנלחץ על כפתור, מה שביקשנו יתבצע. זהו הצ'יפ. צ'יפ כזה נמצא בכל מוצר ממוחשב, לא רק במחשב הביתי. כן, גם בטלפון הסלולרי, גם במכונית, וגם ברשתות תקשורת המניעות את האינטרנט. בקיצור, בהרבה מוצרים שכולנו משתמשים בהם יום-יום. בלי הצ'יפ הזה, כל מכשיר ממוחשב הוא כמו בן אדם בלי מוח. תראו כמה זה מורכב. לתכנן צ'יפ זה כמו לתכנן עיר שלמה, עם שכונות וכבישים ורמזורים וצנרת מים מתחת לקרקע וחשמל מעל הקרקע וקווי טלפון, ושהכל יפעל פרפקט, בלי נזילות ובלי תקלות ובלי תאונות. בתוך הצ'יפ פועלים בתאום מופלא כ-100 מיליון טרנזיסטורים שכל אחד מהם קטן מקצה מחט. קודם כל מתכננים את הצ'יפ בעזרת מחשבים. כל אחד אחראי על חלק בצ'יפ. זה כמו במשחק כדורגל, אי אפשר לנצח לבד, צריך לעבוד יחד. זה בעיקרון צ'יפ, אני עובד על החלק הזה, פה. אני אחראית על זה, זה וזה. כרגע גמרתי לדבק על טסטר מסלולים שתוקנו בפיבים. תעשה IPCS, תבדוק אם יש לך סמפורים שם, אם יש תעשה IRM, תנקה אותם, תריץ עוד פעם VT סרבר ותבדוק. אתם הבנתם את זה? אחרי סיימנו לתכנן את הצ'יפ, אנחנו בודקים אם אכן הוא עובד כמו שצריך. אנחנו נעזרים בציוד המתקדם בעולם כדי להגיע לדיוק ותקינות מקסימליים. בדיוק כמו שעושה טייס ניסוי, הבודק מטוס בתנאים הכי קשים שיש. המחשבים עובדים פה 24 שעות ביממה, והצ'יפים נבדקים בתנאים מחמירים במיוחד. נותנים להם לעבוד על פקודות מסובכות וגם על תוכנות ומשחקים הכי מורכבים שיש היום בשוק. כל זאת כדי להבטיח שהצ'יפ יעבוד באופן מושלם. לאחר שהמוצר עבר בהצלחה כמות אדירה של בדיקות קפדניות, הוא מוכן לייצור בכמויות מסחריות ולהפצה ברחבי העולם. תראו מה זה. קיבלתי הודעה באימייל שכבר 7 מיליון אנשים משתמשים בצ'יפים שפיתחנו. אתם קולטים? יש משהו קטן ממני בכל אחד מהצ'יפים האלה. בכל מקום בעולם יש משהו משלנו.